חדשות ספורט, יום ראשון 6 באוגוסט, היום בשעה 9 בערב, שידור ספורט 5 לייב. הפועל באר שבע מול ביתר ירושלים בגביע האתות. תזכורת, הפועל באר שבע תפגוש בשלב הפלייאוף של ליגת האלופות את מריבור הסלובנית. במשחקים נוספים שיהיו היום בגביע האתות ומכבי תל אביב מול מכבי נתניה, ובני יהודה מול מכבי פתח תקווה. אתמול בגביע האתות הפסידה הפועל אשקלון 0-1 למועדון ספורט אשדוד. מכבי חיפה וקריית שמונה נפרדו בשוויון 0-0. בני סכנין והפועל חיפה נפרדו בשוויון 1-1. כדורגל, הומתק עונשה של הפועל עכו ממאזנה, הופחתו 2 נקודות במקום 3. כדורסל, נבחרת ישראל ניצחה במשחק הכנה אתמול את פינלנד 97-92. והיום נבחרת ישראל ניצחה במשחק הכנה את רוסיה 79-71 בכדורסל. אתלטיקה, אליפות העולם באתלטיקה. האצן הג'מייקי יוסיין בולט זכה במדליית הארד אתמול עם תוצאה של 9.98 בריצת 100 מטר. בריצת 100 מטר עם תוצאה של 9.98 התוצאה. וגטלין זכה במדליית הזהב בריצת 100 מטר. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.